איזה הורם. וכאן עמית הררת שלנו שמחשב. כן, מגיע עוד לא מחיאות כפיים באמת. מגיע לו, לא מובן המילה. אנחנו עושים משהו מוזר קצת היום, כי זה לא מסלול עם עצירות והסברים, אלא ננסה לחבר את עצמנו לשטח הזה, לשטח הזה ולמה שמתחתיו. אנחנו נתחיל כאן, נכיר בנגיעה את פארק אמות המים ונלך, ניסע לרכז, לצמצם רכבים וניסע מכאן לחוות האיתם שיושבת בעצם, תופסה את הרכס לכיוון מזרח מחוץ לאפרת. זה בעצם אנחנו נשמע בהמשך את מקומה, נכיר את מקומה. כשבחוות האיתם אנחנו נפגוש את החווה, נפגוש אמת מים, את אמת המים שעוד מעט נשמע עליה, נשמע על אמות המים שמה ונבקר במנהרה, ונסיים כשאנחנו הולכים על אמת המים בבריכה הקטנה שלהם, כמו שאמרתי, הבריכה הקטנה והירוקה שלהם. זו התוכנית בערך, יש בה המון המון אלמנטים מסוגים שונים, ואני מניח שהחבר'ה ייהנו בסך הכל. אנחנו מתחילים כרגע בהיכרות עם משהו שנמצא ממש מתחתנו, ליתר דיוק 30 מטר מאיתנו. אתם רואים את ריבוע אבן. ריבוע האבן הזה עומד בראש, הוא בעצם קצה של נקבע או פיר שיורד למטה למנהרה, והמנהרה הזו חוצה את הרכס הזה של הדגן מצד אל צד. אנחנו הולכים לפגוש עכשיו את הפירים האחרים לכיוון תחילת המנהרה ותחילתה, המפגש שלה עם האמה שמגיעה אליה. בצד השני המנהרה יוצאת, ושם היא פוגשת דבר חשוב מאוד, אחד המקומות שאנחנו מהווה את הלב של הנושא שלנו היום, וזה בריכות שלמה. עכשיו, אנחנו לא יכולים לראות את בריכות שלמה מכאן, גם לא מהחנייה שלנו. אנחנו יכולים לראות את החורש שמעל, אז אני אומר, כשאנחנו נחזור לכאן וכולם ילכו לחנייה, תסתכלו על למטה לכיוון החורש של תחתית הוואדי הזה, בצד השני פה צפונה. שם נמצאות שלוש בריכות שהיוו את לב ליבו של המפעל, מפעל המים שאנחנו נדבר עליו יותר מאוחר. אנחנו נרד, נעבור דרך הפיר ונתחיל לרדת לכאן לכיוון הפארק אמות המים. אדי, תשאל למישהו מצא תיק שחור קטן. מה אתה ביה ומה אתה ערוך? נכון, יש ארבע. יש ארבע. עכשיו, לתת לכם איזשהו אתגר מחשבתי. איך אנחנו יכולים לתכנן את המעבר הזה, גם לדעת שאנחנו הולכים נכון בכיוון הזה, כשאנחנו חופרים את המנהרה, וגם לדעת שאנחנו ממשיכים אותה ישר מעבר לקו הרכס הזה. ותחשבו על זה שכמה שזה קשה לעשות דבר כזה. זאת אומרת, להגיע מכאן ולהמשיך ישר בצד השני של קו הרכס. יש כ-11 פירים במנהרה הזאת שאורכה כחצי קילומטר. אני לא טועה. כאשר אני רוצה כאן להציג משהו אחר שאני תמיד מראה בבורות מים, וכשאתם מחפשים בור מים או חפשו תאנה, התאנה נוטה להשתרש בקירותיו של בור המים, היא מוצאת שם תמיד לחות טובה, ותחפשו תאנים תמצאו בורות. גם בכניסה למנהרות. אין תאנה. כן, אבל זה מציג תאנים בודדות גדולות.
פה אני מדבר על תהליך מאוד אופייני. יאללה, ממשיכים הלאה. אפשר לרדת מכאן, אפשר לרדת משם, מה שאתם רוצים. זה קשה, אוקיי. אז כבשנו כבר שלושה פירים. נחזיר אותו עוד רגע, אבל אולי זה שאנחנו מציגים את זה יביא לכך שמישהו יקדם את התהליכים פה. למעשה פארק אמות המים נועד להיות גם מסלול תת-קרקעי של בתוך המנהרה, בתוך מנהרת הדגן, ולחצות מצד אל צד כמובן, דבר שלא ניתן לעשות היום. כאשר אנחנו פוגשים פה את הפירים, את פירי, את מילי את המקל בבקשה, מקל אחד, תודה רבה. אתם רואים את הפירים, 12 מטר, אנחנו על הפיר של 23 מטרים, וכמובן פגשנו את הפיר הענק שנמצא למעלה. הפירים לא נחפרו סתם, הם לא נחפרו לעבודות תחזוקה בלבד, הם נחפרו כדי לבצע סימולטנית את חפירתה של כל המנהרה הזאת. והרעיון היה כזה, מסמנים נקודות בהם עושים את הפירים, יורדים למטה למפלס הנכון וחופרים, חוצבים כיוון אחד, כיוון שני, ואותו דבר נעשה בפיר השני, כיוון אחד, כיוון שני, נפגשים החוצבים ויוצרים מנהרה, וכל זה במקום לעבוד כמו שעשו לנו עם המנהרות במשך 5 שנים, 10 שנים, עושים את זה בכמה שבועות וחודשים, ויש לנו מנהרה. עכשיו תחשבו על הגדלות, שאלתי אתכם למעלה, איך בכלל קבעו את הקו, איך הצליחו לקבוע את הקו גם מעבר לקו הרכס, על זה אני אתן תשובה כשאנחנו נגיע למעלה. ותחשבו על הפילוס המדויק של החציבה הזאת, תוך שמירה על שיפוע מינימלי, כי אנחנו אסור לנו לאבד גובה. אז אנחנו צריכים מצד אחד ליצור צינור אחד, הצינור צריך להיות עם שיפוע שמתחיל כאן ויורד לצד השני של המנהרה, וכל זה במינימום שיפוע. תחשבו על הגדלות של יצירת מפעלי המים של קדמוננו. עכשיו, אנחנו, כאן יש דיונים גדולים, אנחנו ניתן לכם את החתך בערך. אנחנו כאן על המנהרה של אמת הביער, אמת הבערות. אתם רואים את האמה הזו מתחתנו, זורמת? זאת אומרת, שמה? היא הולכת לכיוון הוואדי שמתחת לבתים למעלה. אגב, אתם רואים את הקטע הזה שרוצים לעשות הפרויקט, אז כמו שאתם רואים זה כבר נמצא כאן כמה שנים וזה לא מתקדם לשום מקום. אבל הפרויקט בנוי כדי שאנשים ילכו בפנים ויעלו במסולמות. הקטע הבא מגיע מתחת לבניינים שם. יש שם סכר, סכר קדום שהבריטים חידשו אותו כדי ליצור איגום של מים מעל, בסמוך לכביש שאנחנו ניסע בו, ובתוך הוואדי יש מערכת מים אדירה, מדהימה, שמתחילה מעין ביער, מהמעיין שלה, שכולם מכירים, של בית ספר שדה כפר עציון, ומתחת לאדמה מובילה במנהרה שגם היא בעצמה אוספת מים כל הזמן, ואוספת מים מתחתית הוואדי ומובילה את המים האלו לכיוון האזור של הסכר, מובילה אותם, עוד מעט תראו את האמה פה למעלה עוברת, מובילה אותם באמה, נכנסת למנהרה ששם עוסקים עכשיו בפילוס
בפילוס הצלף הקוצני בפנים, ועוברת את גבעת הדגן, מתחת לגבעת הדגן, בדרך לבריכות שלמה, לבריכה בין הבריכה הראשונה לבריכה השנייה. אז אנחנו מתקדמים למטה, נפגוש הילדים שהצטדיו בפנסים, ובואו נראה מה קורה קדימה. אנחנו יורדים עוד כמה מטרים, כי אנחנו צריכים לראות עוד משהו. יש דיונים גדולים בספרות. למעשה, הבטחתי למי שמוציא את המחקר הקרוב שאני לא אגלה מה מימו, אבל הוא טוען שהמפעל הזה הוא מפעל היותר מאוחר מבין המפעלים. אנחנו רואים במפעל הזה כנראה תקופה של הורדוס, אוקיי? הורדוס, את המפעל הבא שנדבר עליו זה כבר חשמונאי. אז עוד רגע נפגוש אותו והוא לא רחוק מאיתנו. תסתכלו, זו אמת הביאר, אמת הבארות, אוקיי? כאשר כשדיברתי על הסכר, דיברתי על הנקודה בקצה הוואדי למעלה, לכיוון הבתים הללו. אנחנו בעצם נעבור עליו כאשר ניסע על הכביש, נגמור את הירידה, נתחיל את העלייה, שם נמצא הסכר. כשאנחנו ניסע לכיוון חוות האיתם. זאת אומרת, אנחנו נצא מהדגה, נפנה שמאלה, נרד למטה, בנקודה שבה גורמים לרדת למטה, מתחילים לעלות למעלה, שם נמצא הסכר. עכשיו, מה אנחנו עוד רואים פה? רואים את האמה שלנו, אמת הביאר שמגיעה פה, היא עשו לה לאחרונה חפירות, לא קיבלתי נתונים, אז אני לא יודע מה להגיד לגבי האמה, אבל אתם רואים שיש לה שלבים שונים, קירות צמח מאוד יפים, ולמטה, כאן מולנו כל ה... איפה ש... תרים יד! יופי, אתם רואים אותו, הוא הולך על האמה עכשיו. אין בעיה, עכשיו, נדבר יותר. רגע, יש פה שתיים ויש פה תיקונים שונים, ובהחלט יש פה יותר מאמה אחת בפוטנציה. אבל, רבותיי, יש פה עוד אמה, ואני רוצה שכל אחד ינסה למצוא בעצמו את האמה הנוספת. איפה, שם? רבותיי, זוהי האמה הקדומה יותר. מי זו התחתונה? זאת היא כאן מתחתנו, היא לא נקראת התחתונה, כי התחתונה זה בקטע שבין בריכות שלמה לירושלים, אני אדון בזה בהמשך. היא נקראת אמת הערוב. זה כאן? כן, מתחתנו לכיוון... כולם רואים את העסקים הלבנים ואת הפסולת בנייה? בינינו לבין הפסולת בנייה והעסקים הלבנים, נא עמה, רואים את התעלה שלה, רואים את הקירוי שלה, רואים את אבני הכיסוי שלה. תנסו לראות אותה. עכשיו מי שיתאמץ גם יראה אותה בצד השני. זאת אומרת, אתם יכולים לראות קו ישר בצד השני שהולך לאורך המדרון, והוא העמה שלנו. עכשיו, אתם רואים עוד דבר בצד השני, תסתכלו בעומק הוואדי, מתחתנו, מתחת לפיתולים של הכביש, אנחנו מזהים קירות מרשימים ביותר. אוקיי, המקום הוא מנזר ביזנטי, דיר אלבנת, זאת אומרת מנזר הבנות, הוא לא ניזון ממי האמה, כי היא לא הייתה פעילה, יש שם מעיין שנתן לו את מימיו, אין אלבנת, אבל יכול להיות שגם האמה נתנה, כי האמה שהייתה מתמלה במי שיטפונות היא גם זרמה כל חורף. אז זה דיר אלבנת, יש שם קירות מאוד מרשימים, יש שם מעברים מרשימים, יש שם מסדרונות מעניינים, מדרגות מעניינות. בקיצור, מי שמתעניין בדברים מוזרים, שילך ירד לדיר אלבנת. אז אנחנו כבר פוגשים שתי אמות, אחת אמת הביאר שאנחנו עליה, איך הגענו לשלוש? זו, כן, ו? לא, תסתכלו על האמה שלנו, אמת הביאר, בתור שלבים שונים של אמה ששימשה במשך 2,000 שנה. אוקיי, ועשו לה תיקונים על גבי תיקונים, טלאים על גבי טלאים, הוסיפו לה קירות, הוסיפו לה, דיפנו אותה וכו' וכו' וכו', וטייחו אותה מספר רב של שכבות. זו אמת הביאר, לתחתנו, מתי הספיקו? הפסיקו, בעצם היא שימשה גם בתקופה הבריטית. בתחילת התקופה הבריטית. מה? בארות מפה.
אמת הבארות, אמת הביאר, כן, אמת הבארות. ומתחתנו נמצאת אמת הערוב שעליה, אותה אנחנו נשוב ונפגוש בחוות איתם. את האמה הזאת, שבעצם אני רוצה להסביר, כן, זו האמה שמגיעה מדרום לגוש עציון, אתם רואים כבר את תפיסת הפיתולים שלה. היא מגיעה מעבר לכל הרכס הגדול הזה שיושב מעל הרטס, והמקום שלנו נמצא מעבר לכל הבתים הללו שאתם רואים כאן ממול. זאת אומרת, חוות האיתה נמצאת מעבר, מעבר, מעבר לרכס הזה. אז אני רק אומר שהיא עושה פיתולים על גבי פיתולים. מה? היא הקיפה את כל הרכס הזה. היא הקיפה את כל הרכס הזה. והקיפה את כל רחס הדגם כדי להגיע אל רחות שלמה. אוקיי. חזי, למה צריך שתי עמות מקבילות? אוקיי, למה צריך שתי עמות מקבילות? אני אדון בזה, וגם באורך שלהם וגם בהכל, אני אדון בזה בצורה פרונטלית עם תרשים מכובד, ואני אסביר את כל. אני רציתי ליצור פה מפגש ישיר מול העמות הללו, להבין שאנחנו כאן נעים על שתי עמות, להבין שאנחנו עוסקים כאן במנהרה מאוד מרשימה, ויש עוד כאלו, כי בארמון הנציב נמצאת מנהרה באורך 400 ומשהו מטרים, עם פחות פירים, והיא יותר קדומה, היא שייכת לתקופה החשמונאית. אבל אנחנו נדבר על זה יותר מאוחר. כרגע רק רציתי שתראו את ה... חצי קילומטר. מה? חצי קילומטר בערך. לא, אבל זה משהו אחר. אז אני רציתי שתראו את שתי העמות פה, פוגשות אחת את השנייה, ואנחנו כבר חוזרים. הילדים נעלמו, אני מצטער. כן, גם אני נעליתי. היית בפנים? יישר כוח גדול. טוב, אז אנחנו יכולים, אחרי שפגשנו, אחרי שהבנו את הבסיס לחשיבה, אנחנו יכולים לחזור. מישהו יכול לומר לי אם אני רואה את האיתם מפה? רק רגע, חכו רגע, חכו רגע. את גבעת את האיתם, לא את חוות האיתם. מוסתרת מאחורי הבתים של הבדם. אוקיי, אז תזכרו שאנחנו, כל הסיפור כאן מסתובב מסביב לנקודה שנקראת איתם. איתם היא עיר, בוא נרגיע, אני אדבר עד שהילדים יצאו ויגברו, אני אדבר על איתם, אני אעלה פה למעלה שנייה, ברשותכם. I'm you, Tetmer. ו... זה משפטנה. אנחנו לא נדבר על זה אחר כך, פשוט, אז בואי. יש איתם. יש איתם. לא, אתה חוזר, פשוט. אתה רוצה להם? נקראות ברכות שלמה על שם ה... ייחסו אותם לפסוק בקהלת שאומר על שלמה המלך, כמובן, עשיתי לי ברכות מים להשקות בהן יער צומח עצים. וכשאנחנו מזכירים את שלמה המלך, אז שלמה המלך היה בהחלט עשיר גדול. תשאי רגע את זה. ובכן, אתה מכיר את הספר הזה? קדמוניות היהודים, נכתב לפני 2,000 שנה על ידי יוספוס פלביוס, אוקיי? והוא נשמע יותר בחלקו כספר אגדה, ואני פותח פה את דבריו על שלמה המלך. ובכן, שמוע אמר נינה, בשבח מידותיו וחוכמתו של שלמה הקיפה את כל הארץ. עד שמלכי כל הארצות חשקו לראותו פנים בתוך הקצור. חשבו שזו הפרזה והם הגיעו והביאו לו מתנות גדולות וכלי זהב וכסף ובגדי ארגמן. ומסופר על שלמה המלך, שהיו לו מרכבות וסוסים ואלפים. ומנהגו של שלמה היה, המלך היה לצאת לטיול כשהוא ניסה במרכבתו והוא לבוש בבגד לבן, והאנשים האלה מסביב לו מזוינים בכלי זינם וקשתותיהם תלויות עליהם. והיה מקום אחד, עכשיו שימו לב, מספר לנו יוספוס שכותב את זה ברומא אחרי שהוא חבר למשפחה
לרומאים וכתב לנו את תולדות עם ישראל ומלחמת היהודים ברומאים, והוא כותב מקום אחד במרחק שני מירושלים ושמו איתם, נחמד ועשיר בפרדסים ונחלי מים כאחד, אליו היה המלך עורך את טיוליו. ובכן, המלך שלמה אהב מאוד את איתם, כך לפי יוספוס. ואז אנחנו הולכים אני הולך לתנך, ספר דברי הימים ב', לשלמה היה בן בשם רחבעם. רחבעם הומלך אחר מות שלמה בשכם, ואז הגיע ירובעם שברח מפני שלמה למצרים ואומר לו, תשמע, תעשה לנו הכל עוד במס, בחייתק, נו, אבא שלך היה לנו קשה מדי. ורחבעם, לא, הילודים באים לנו אצלי. ורחבעם שואל את מתייעץ בזקנים ומתייעץ בצעירים, ואני אייסר אתכם בעקרבים, כן. הוא שומע לילדים, הוא שומע ליועצים הצעירים, והוא עונה להם, אבי ייסר אתכם בשוטים, בשוטים? זה בשוטים? עזרי. מה? בשוטים, עזרי. זה המקור שלי התנ"ך. ואני אייסר אתכם בעקרבים. מה? נכון. יפה. ובכן, מה שקורה באותו רגע, העם הולך עם ירובעם, עשרת השבטים הולכים עם ירובעם, ורחבעם בורח, כל עוד רוחו בו, עולה על המרכבה ובורח לירושלים. ובעצם הוא נשאר רק עם שבט יהודה. ואז הוא רוצה לכבוש מחדש, ולספח אליו חזרה, להשיב את הממלכה לרחבעם, ובא אל אביש האלוהים ואומר לו, אל תעשה את זה, אל תיכנס למלחמות בין ישראל ליהודה. וזה היה בעצם הבסיס לחלוקת הממלכה, פילוג הממלכה. לא תלחמו עם אחיכם, שובו איש לביתו, כי מאיתי נהיה הדבר הזה, וישמעו את דברי השם וישובו מלכת אל ירובעם. הם לא הולכים לתקוף את ירובעם. ובכן, רחבעם יושב ביהודה, יושב בירושלים. ויהי בין ערים למצור ביהודה, ויש כאן רשימה של ערים, רשימה של מחוזות שונים, והאזור הקרוב אלינו ולענייננו הוא ויהי בין את בית לחם ואת איתם ואת תקוע. כן, מוני. ובכן, הוא בונה אותם ויחזק את המצורות וייתן בהם נגידים ואוצרות מאכל ושמן ויין, ובכל עיר ועיר צינות ורומחים ויחזקם להרבה מאוד. ובכן, איתם מתוארת אחת הערים המבוצרות של רחבעם, ואיתם הייתה כאן. ומאיתם, איתם נזכרת לנו במקורות בתור מקור שממנו, מהמעיין, מעין איתם, הגיעו המים אל העזרה. ומי היה טובל בהם? מה זה עזרה? המשטח של בית המקדש. הכהנים. אוקיי, ולמקום תפילתו של הכהן הגדול של יום הכיפורים. משם זה הגיע מעין איתם. עכשיו, אז למה זה כאן? מי אמר שזה כאן בכלל? אז יש לנו כאן באמת, שאני אתאר לכם, מעבר לרכס בדיוק כאן בצד השני, יש מעיין שנקרא עין עתן, שמשמר את השם איתם. וזהו, זה הכיוון. אז יש לנו כאן את איתם המקראית. הילדים יצאו כבר? כן, כן. בינתיים, תביאי את ה... יש לך משהו? מישהו? רגע. אז יש לנו שום. איפה? יש לנו שום. רגע, איפה זאב? הקצרה מהבית, איזה שום זה? איזה מה? איזה שום זה? שום גבוה לדעתך? אוקיי, שום גבוה. ומה זה הצבח הדגני אבל? זה
חפורית. אוקיי, אז אנחנו כאן נשמנו את הכסף על חפורית, ואנחנו נעמת את זה עוד מעט. ואתם תפגשו היום אבל שני צמחים אחרים, אחד יהיה הסירה הקוצנית, וכבר נתקרת ממנה, ואחד יהיה הקורנית המקורקפת עם ריח האורגנו שאיבדתי, היה לי להראות לכם, אבל היא פריחה סגולה יפה. אם אני אראה, אני אראה. אז אם תראה, שימו לב, פריחה סגולה יפה ואורגנו. היא נשענת על הפירים של האמה פה למעלה, כן. השם ה... הנה, זה הקורנית, חבר'ה. זה הקורנית, יש לה פריחה סגולה, יש לה, כן, הזאטה, זה אחד מהרכיבים המרכזיים של הזאטה, בעיקרון זו ה... זה האורגנו. יאללה, חבר'ה, הילדים בפנים עוד? חזי, כאן דיברו על הציפור, אני רואה שאנחנו... מה קורה עם הילדים? הם בדרך החוצה איכשהו? או שלא רוצים לצאת? טוב, איתם הוא ציפור שכיננה בעבר בחולה, היא דורס יפהפה, עוצמתי, דומה, הוא עית מרשים, חזק, בעל יכולת דריסה של, בקיצור, עית מאוד מרשים. גידלנו גרעין רבייה בגן הזואולוגי ב... אבו כביר, אבל זה לא הלך לשום כיוון, אין לנו איתמים, לפעמים יש דיווחים על איתם שמגיע, שחולף אותנו בנדידה, אבל אין לנו איתמים בארץ כבר יותר. איפה הייתי בתוך הנקבה? איפה האיתם פה שאתם משארים? מדי פעם רוצה מגיע לשם, כן. איפה זה איתם פה שאני הייתי בתוך הנקבה שאמרת? הייתי בתוך הנקבה שאמרת, התחלת לדבר על איתם. איפה אתה מצביע על איתם פה? איתם אני לא יכול להצביע עליה, כי איתם, אתם רואים את הבתים של הדגן, פה טיפה שמאלה, הגבעה היא העיר איתם, כאשר בתוך העיר הזאת, אנחנו מכירים טוב מאוד, העמיתים לקיונים היו מספר פעמים שמה, יש שמה מערכת מים קדומה שאפשר לרדת לתוכה, זה מערכת איגום יותר של מים, כך זה נראה, תת-קרקעית גדולה, היום היא מלאה בזבל, הם דאגו למלות אותה בזבל ובקיצור, שפכו, לשמר לנו אותה, שיהיה לנו קל להיכנס. היינו בה מספר פעמים. היו שם חפירות ארכיאולוגיות? שם, לא, חזי, אולי... היא מעל הרטס. היו חפירות ארכיאולוגיות? כן, כן, כן. ישיבת שיח, הקרוונים... נון צדיק יותר מודרני, אתם רואים את הקרוונים פה, אז למי שמתעניין זאת ישיבת שיח. איפה, איפה? ישיבה שהקים הרב שגר, היא הייתה בזמנו בדגן, וכשבנו את השכונה... בתמר. לא, היא הייתה בדגן. זה אני לא זוכר. בכל מקרה, זה לא מזמנו של הרב שגר, היא בשנים האחרונות ירדה לפה לבתי השכונה. הם עומדים שם בין הבתים של הישיבה, גם אפשר לצפות על ההמשך של האמה. קישרתי לך לאמה אחרי זה. מה שהוא רצה להגיד על האמה, היא שזה עושה סיבוב של כל הוואדי הזה. בהתחלה בקטע הדרומי, אחרי זה בקטע הצפוני, אחרי זה מסביב לדגן, ואחרי זה לברכות שלמה. יאללה, אנחנו ילדים! יצאו? אפשר לצאת? שמאלי, בצד המערבי, נמצאת מצודה, ואני אסביר עוד מעט את תפקידם בכוח. בצד, העצים שמתחת לכל הבתים שם, מתחתם, אוקיי? בעמק מתחתם. עכשיו, העמדתי פה כמה שאלות בדרך, ואני רוצה לתת נגיעה כבר תשובות עליהן. העמדתי שאלה ראשונה, רגע, איפה הנשק? תפרוק אותו. הנה לידך. פרוק, פרוק לגמרי, בדוק, בצור. יופי, אז תוריד אותו לרגע, אני אסביר את ה... טוב, שני נושאים העליתי. אחד היה הנושא של ה... איך פילסו את המים. יש לנו מכשיר שנקרא הורובטס. הורובטס הינו פלס מים גדול, שולחן של 5.5 מטר בערך, שמאזנים אותו עם אנכים ומאזנים אותו עם פלס שנמצא עליו, כאשר האנכים לא עומדים ישר כי הרוח מעיפה אותם כמו פה.
ובעצם כדי להבין במה מדובר, תחשבו שאנחנו לוקחים, לוקחים פלס מים. לוקחים פלס מים, שמים אותו על גבי, אתם רואים, מפלסים את הנשק הזה, יש לי פה כוונות? אם אני מסתכל עם הכוונות, אני יכול כאשר הנשק מפולס, יש שם מי שמפחד, אתה יכול להשתתח, בסדר? פזצת! אוקיי, מסתכלים עם הכוונות ויכולים לזהות נקודה במרחק של חצי קילומטר אפילו, ולדעת באיזה גובה אני נמצא, באיזה גובה צריך להיות שם. כמובן, עושים את זה עם הפטנט של השולחן הזה, יש לשולחן הזה גם כוונות בצדדים שלו, בשני הקצוות, ואפשר לזהות קדימה ולפלס. וזה, לא, לעבור על עכשיו סיפור אחר. שאלתי עוד שאלה. איך אני יכול לדעת שאני הולך על קו ישר ואני מכוון את הנקודה שם בנקודה שם? עכשיו תדעו לכם, הסיפור של מדידות התחיל עוד במסופוטמיה, המשיך במצרים, המשיך ביוון, ויש מכשיר שנקרא קומה. זה ב... אף אחד לא יודע, זה בלטינית אבל, או ביוונית. בכל אופן, זה המכשיר. במקרה... גרומה, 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 רגע. אוקיי, כדי להבין איך עובדת הגרומה, לקחתי לילדים שלי את הנשקים, זה הכל מתבסס היום על נשקים, אוקיי? חזי, מה השם שלה? גרומה. ג' ר' ו' מ' ה', אתם יכולים להרים את התרשים בבקשה. אוקיי, 90 מעלות, ואנחנו מחכים שזה יעמוד. ועכשיו שימו לב, אני יכול ללכת לצד אחד. תדבר עליה יותר בעדינות. יופי, ואז אני יכול לכוון גם את זה שאחריו וגם את זה שאחריו. ועכשיו אני עובר לצד השני. אבל מה אתה רואה פה? מי פה? מי שם? מקל. מה אתה רואה מפה לשם? מה ראית? אני הסתכלתי על הקו של החוטים, והסתכלתי על קו החוטים וראיתי שאני מולך אליו בדיוק בקו החוטים. ועכשיו אני הולך בקו החוטים לצד השני ומסתכל ומכוון את מיכל. מיכל, מיכל, תלכי שמאלה בבקשה, עוד שמאלה, עוד שמאלה, שתבינו שכשיש תקשורת טובה לא כמו שלי עם מיכל, מבינים את זה גם מקילומטר. מיכל, תחזרי ימינה טיפה, תעמדי, לא, לא לזוז מיכל, לא לזוז. אם הבנתם, זה ארבעה חוטים. עכשיו, אתם רואים שאפשר גם למדוד עם זה זוויות ישרות. כרגע לא עשיתי את זה מספיק מדויק, אבל אפשר למדוד עם זה זוויות ישרות, בדיוק. אפשר לבנות בניינים, גם גדולים, ולסמן איפה יהיו היסודות וכולי. זה הגרומה. מה? הוא התחיל, האם ככה, בוויקיפדיה מופיע שהגרומה הוא מכשיר שהתחיל במסופוטמיה עוד. אוקיי, עברתי, היה שם הרבה מילים קשות, הפסקתי לקרוא. שומר בעקד. אוקיי, אז זהו. הבצלים לא אכילים. הבצלים, אנחנו עושים בסוף, אני רוצה להזמין אתכם אחרי שאנחנו במים והכל, אנחנו עושים על האש ויוגה לבצלים. יאללה חבריה, תודה רבה. מצמצמים רכבים. מה? אתם עושים עכשיו? זה יש לנו חיזיון מפולה קטן שאנחנו רק כשבע דקות צריך להיכנס כאן למישהו מהחווה עצמה כדי להגיד לנו כמה מילים, להסביר לנו את המקומה של החווה בשטח, ואחרי זה אני אדבר כדי לסחק עוד למשל על העמות כדי לעשות את הסדר במה שראים ומה שלא ראים. אז בואו נפעיל רגע, אני אגש להפעיל את המערכת הזאת. מה
שהכנתם לו, ממש עבודה יפה מאוד, לחש לו תעמוד. ויופי, קיבלנו את הנוף. אם תרצה, תרצה, לא תרצה. לא, בלי זה. פתחלס, קצת קשה לראות את זה, אנחנו עוברים לסיומת, אנחנו עוברים לעשות שם עבודה גם ברשות העתיקות, ובעצם נוכל לראות ממש את השלוחה ממול, את האמה שרצה, ואז הולכת מסביב לשלוחה הזאת ומגיעה דרך בית לחם עד לירושלים, התחנה הראשונה, אתם יודעים איפה זה? נכון הנציב, נכון מאוד, ממש מעל המזרקה של הטיילת המוזרה הזאת שהערבים תמיד טובלים שם, מעליה. ואז ממשיכה העתיקה, ממילה ומתחת היא מגיעה למקום שגאלו לפני שנתיים, נקרא ברכת עוזיהו. חזקיהו. מה זה? חזקיהו. חזקיהו, נכון. חזקיהו. לא, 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 חזקיהו. קיצור, אז התחלנו בשם מלון שם. וזהו, טוב. לי קוראים, לא יגזול הרבה זמן, אני אתן לי לחוץ. קוראים לי משה. פסטר, רוצים לא לדבר. קוראים לי משה, אשתי רחלי, התקנה שלנו מעיין, עברנו לפה לפני חודש. כן, תהיה לנו יישוב טוב. השתחררתי כזה במילואים וחיפשנו מה לעשות ושוב התגרגלנו לפה, אז מחפשים עוד משפחות, מישהו רוצה? לא, את האמת אנחנו מסננים כרגע, יש לנו מה לעשות, עם בעיית הנדלן, כל שתי קרוונים, 100 איש רוצים אותם. כרגע אנחנו הצטרפנו עכשיו, אני הייתי פה בסבב הקודם, אם אתם יודעים, הייתם, זאת העלייה בערך החמישית או השישית, תלוי את מי שואלים, מדהים, יש כל מיני, להצלחות יש הרבה הורים. אז במשך כבר כמעט נראה לי 12 שנה מנסים לעלות לפה, נראה לי ותיקי אפרת, אם יש פה מישהו כזה יכול לדייק יותר. לפני 4 שנים, כמעט קצת יותר מ-4 שנים השתחררתי מהצבא, אז באתי לפה, הייתי פה בסבב הקודם. צלח, לא צלח, היה איזו דחיפה כזאת, וממש לפני שנתיים התבצעה העלייה הזאת שממש ברוך השם נתנה גל, והצלחנו בשנתיים האלה לעשות, אני חושב, מעל ומעבר. יש גם את הדברים שלא רואים, המון חלקות פה בוואדי, מאחורי איפה שהדגל שם, בוואדי הדרומי כאן. מה נשאלים על הוואדי? זה מה ששאלתי. זה ההמשך, זה השטחים החקלאיים. גדול, יש לנו 3,000, יש פה 3,600 דונם. שטח אדמות מדינה לגמרי שהם יאושרו, אז יבנו פה. אנחנו יודעים, אנחנו יודעים, היה עד לתקוע, יש תוכניות לזה. כמה משפחות אבל מי שהקים את המקום זה יהודה שרבב, זה שהיה פה בהתחלה, זה נפת נראות אותו, והיה צריך לרוץ. הם גרים פה למטה. כרגע אנחנו 4 משפחות, בעזרת השם נגיע ליותר. אתם עובדים בשיתוף או כל משפחה יש לכם? לא, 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 זה לגמרי, תראו, המקום פה, אחד הרעיון של המקום פה זה לשמור על אדמות מדינה עד שיבנו. עד שיבנו פה, בגדול, ואז אנחנו נתקפל ונדלג הלאה. יש כוחות רק בחצי שנה האחרונה, נכון? מהחודשיים וחצי האחרונים. חודשיים? כן, כאילו גדלו. וזה באמת, האידיאל של המקום פה, גם הוקם, אולי ותיקי ההתיישבות תזכרו, הוקם סביב בית מדרש, לא סביב איזה מישהו שעולה לבד, כאילו רק שיהיה לו איזה חווה. זה מקום שמחובר לכל עם ישראל, גם המעיין פה. שבתות, אני יכול להגיד לכם שמלא פה אנשים, היה פה איזה דיון, חילונים, דתיים וזה, ששייך לכל עם ישראל, אנחנו לא נכנסים לאף אחד ומה הוא עושה. והמטרה היא באמת לחבר את כולם, שנייה, שאלות בסוף, המטרה היא באמת לחבר את כולם לפה ומפה, לפרוץ החוצה, הלאה, לכמה שיותר נקודות, לכמה שיותר מקומות. באמת לעשות את זה בשמחה ובאהבה ומתוך מקום, מתוך פשטות. זהו, זה בגדול. אתם מקיימים כאן אירועים וכולי, תדבר על... יש כאן אירוע שבתות, ואיך זה הולך? אירועים... אנחנו מתקדמים לאט לאט, בוא נהיה פה. קבוצות מגיעות לפה בשבתות. אין פה כרגע איזה מתחם שאני יכול להחזיק פה איזה 100 איש, אבל אם זה... משפחות וכאלה. משפחות כרגע לא. אם אתם רוצים להביא אוהלים בשמחה רבה, אף אחד לא יגיד לכם לא. כן מגיעים לפה כמעט כל שבת, יש פה כל מיני קבוצות, אם זה בני עקיבא, אם זה סתם איזה, לא יודע, איזה שיעור מסוים, איזה כיתה מסוימת שרוצים לעשות איזה שבת באיזה מקום נחמד, לא יודע, חבר'ה של בוגרי צבא, תוך כדי הצבא, תיכוניסטים, מכיניסטים, באמת הכל מהכל, תמיד אנחנו מוצאים להם פה מקומות וזה, אבל המקום תמיד פתוח.
מה זה? מים יש לנו, מים שמגיע מאפרת, יש לנו קו שמגיע וחשמל סולארי. בגדול הכפר הזה לא אמיתי, הוא לא היה פה מעולם. לא, אני אומר בשיא הרצינות, הוא באמת לא היה פה מעולם. הציר מפה, הכפר הזה שנסע את המצומת הראשונה שאתם הולכים ימינה, אם תפנו שמאלה, זה אמור להיות ציר מרכזי עם אדמות מדינה שלמות, אני מדבר על לפני 45 שנה שהקימו פה את היישובים. זה אוטוסטרדה לכיוון תקוע, מפה אם אתם נוסעים, 7 דקות אתם בתקוע, לא צריך לנסוע עד צומת צומת עתי. יש תוכניות לסלול כאילו כביש כזה? יש כל מיני דברים. תראי, אני יכולה לצאת החוצה, בינתיים יש שם קצת אנשים שגרים עליו, צריך קצת לעשות מעבר. עוד משהו? מה? הגובה? פלוס מינוס, כמה אנחנו מעל הים? פלוס מינוס, שם. פלוס מינוס, לא, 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 לא. עם מה שאנחנו נעשה, מתחתנו ממש נמצא, אתם לא רואים את זה, כאן בתוך ואדי נמצאת הבריכה הקטנה, וגם שבעת המינים. שמה? כן, שמה למעלה. הנה, אני חושב שכאלו שיורדים לבד. גם שבעת המינים. תרד, תרד. ועוקנו לנו את הבריכה. ובריכת הילדים בעיקר, בריכת המבוגרים מלאה, לא במותניים בערך. ויש שם בנוש המתגן ארכיאולוגי קטן, אנחנו לא נתעסק איתו, כי נתעסק עם אמה שעוברת שם. יש לנו כאן מספר קרוונים שלידם אנחנו נרד אל המנהרה שנמצאת בצד הזה. תכף אתם תבינו מה, מי, איפה, איך זה מתחבר. אז בואו ניגש לנושא שלנו, אמות המים לירושלים, ונעשה קצת סדר בסיפור הזה. אז הדבר המרכזי באמות המים, בסיפור שלנו, הוא בית המקדש. בית המקדש היה נשאר מרכזו של עם ישראל, אבל לפני 2000 שנה ומעלה הוא היה גם בפועל מרכז חייו של עם ישראל. וכשבית המקדש היה קיים, היו שם, היו מעלים קורבנות רבים מדי יום ביומו, היה צורך בהרבה הרבה מים, שלא נדבר על המצב בשלושת הרגלים, כאשר כולם, עם ישראל בהמוניו, מאות אלפים לדעתי, היו מגיעים לירושלים, ואי אפשר להתבסס על ירושלים בלי מים. לא, לא, זה בסדר, הוא השוליה שלי. הוא קיבל כבר מינוי, הוא יקבל בסוף את ה... ובכן, בירושלים של שלושת הרגלים היה לנו צורך הן במים של שתייה, הן במים של רחצה, וכמובן במים של טהרה, של מקוואות, והיה צריך מים זורמים כדי לשמור על ה... צד התברואתי של העניין גם, ואיך עשו את זה. אז אתם מכירים את ארמונות החשמונאים ביריחו ואת מבצרי המדבר, ואתם רואים שהחשמונאים ידעו לעשות את זה. הם ידעו לזהות, להביא מים אל הארמונות, אל המבצרים, ולעשות, לבנות אמות ומערכות מים משוכללות מאוד. ובעצם אנחנו שמים את ירושלים כאן למעלה. הופ, ירושלים נפלה לי. אוי, ירושלים נפלה. עכשיו אין לי, זה נדבר אליי בפה. שנייה. וכדי לעשות את זה פשוט חיפשו
טוב, נצרנו פתרון לירושלים. המקדש חזר למקומו. בעזרת השם, בקרוב ימינו אמן. אמן. אני מסוגל, אתה יודע, זה אל תציע לי הצעות, זה יכול לקחת בדיוק שתי דקות, אבל זה יהיה טוב. עסקו בלחפש מעיינות בסביבות ירושלים שיענו על דרישה אחת, שהם יהיו יותר גבוהים מ, כמו שאמרתי, רצפת העזרה. זאת אומרת, מן המקדש, כך שכאן, סגול, לא, כחול. או, ירושלים. שאני מסדר לו טיפול, תביא לי את זה. ובכן, הצליחו למצוא שני מעיינות יפים. האחד לימים נקרא אין הבריכות, אין הנדורק, והשני מעיין הילדים. כן, היום טוב. לא, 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 למה ירדים מהראש? אין איתן, אין איתן. לא, אין איתן נמצא פה. אין את דילבה. אין איתן נמצא פה, דילבה נמצא במקום אחר. אין שם של ערבי, שם של מוסלמי, שם מוסלמי ידוע. אין סלח. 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 והצליחו להוכיח שהמעיינות האלו הם גבוהים מהעזרה, ואז הם בנו את הבריכות. ובכן, בריכות שלמה, אנחנו סגול למפקד, תודה. יצרנו כאן לימים היו שלוש בריכות. מלכתחילה היה מערכת כנראה של אחת או שתיים, כאשר כחול המפקד, מכאן יצא אמה שהיא האמה התחתונה. אז זה אין סלח, וזה אין אלבורק, כן, אין הבריכות, וזה אין איתם. אתם היום אין איתם, וכולם חוברו, זה אין איתן נמצא למעשה פה, וכולם חוברו אל תוך הבריכות במתקן מחבר. אנחנו נכנסנו לאין סלח לפני כמה יחד עם הבן שלי, נכנסנו, זכנו, הגענו לפה דרך קורי הכביש, הגענו כמעט למתקן, היה חסום, לא הצלחנו להיכנס. אז אני מוכרח להגיד לכם שהאחרון שלדעתי היה שם היה קונרצ'יק לפני 150 שנה לפחות בקטע הזה. ובכן, הבריכות מולו מים, ומכאן יצאה האמה התחתונה, כאשר היא יוצאת ומקיפה את כל הרכסים בדרך, נכנסת פה למנהרה, איזו? ארמון הנציב, 400 ומשהו מטר, וממשיכה גן בן הינום שמה, יורדת... יורדת טיילת שרובר מתחת לסינמטק, צמוד למשכנות שעננים. רואים אותה בצד השני אחרי זה, באיפה שהמנהרה שעלתה להר ציון, מכירים את זה, אני מניח הרוב. ואיפה היא עוברת הוואדי? יש לנו בריכת הסולטן, איפה היא עוברת הוואדי? בחוסה. יש לנו איזה חווה חדשה שם, לא? בחוסה מה? בפארק טדי, בין פארק טדי. בפארק טדי, אוקיי, צמוד לפארק טדי היה גשר. יש את קשתות, שם חצתה האמה התחתונה, אוקיי? תחתונה, אוקיי? יאללה, יש לך בריכה יוצאת. עכשיו, לאיזה בריכה יוצאת? חבר'ה, יש לי ויכוח גדול על הנושא הזה, אז אני אגיד לכם.
היא קודם כל היא מגיעה להר הבית. מאיפה היא יוצאת? היא יוצאת בין הבריכה האמצעית למרכת הקונה, אבל גם תחשבו שלימים, כשהבריכות עברו שינויים, היא עברה עם נקודות יציאה שונות. אז קשה לומר אם היא יצאה מהמעבר הזה פה, או שהיא יצאה מפה בהתחלה וכו'. אנחנו בתקופה החשמונאית, אוקיי, למניינה מינוס 200, כן? מעמד תחתונה, לאיזה ברכה היא הולכת? אז אני טוען דבר כזה, אתם מכירים בריכת ישראל? לא. לשער האריות, יעדו יש חנייה גדולה. כל החנייה הזו, ואין לי פה את התמונה, כל החנייה הזו הייתה בריכה ענק, שנגזה מים בכמות אדירה. והיא לא נגזה את, כמו שאני אומר, לא את נחל בית זיתה מלמעלה, אלא היא נגזה את האמה, האמה התחתונה. עכשיו, למה אני אומר את זה? אמה זורמת. אתה לא יכול להפסיק את הזרימה של אמה. אתה תפסיק את הזרימה של אמה, אתה תפוצץ אותה. ואתה תפגע בה. כי הלחצים יהיו לחצים גבוהים. ולכן, בלילה, כשאין לך צריכה, האמה ממשיכה לזרום. ואם אתה, ואתה צריך לזרום אותה הלאה, אז יש לך בריכה מצפון, כאן בדיוק כפה שהזהבים האלו, יש בריכה מצפון להר הבית, שנגזה את כל העודפים. לבריכה הזו יש גם פתח כזה כמו שיש לאמבטיה, עם 30 חורים. אתם יכולים למצוא את זה בספר של וורן, בתיאור של וורן, הוא היה שם בפנים, הוא ראה את זה, הוא צייר את זה. זאת אומרת, איך אגיד את זה? יש שם סכר, זה הכניסה הצפונית להר הבית, יש שם סכר, הסכר הזה היה סכר קצה הבריכה. בואו נחזור לסיפור שלנו של העמוד. לימים יש לנו צורך באמה נוספת. אני עושה כאן שינויים פשוט רק כדי להבין דברים. יש לנו צורך באמה נוספת. מדוע? אדון. העיר מתפשטת למעלה, לגובה. הורדוס בונה לעצמו המון באזור הזה של שער יפו, כן? האזור הזה יותר גבוה, כולנו יורדים לכותל ויודעים שזה יותר גבוה. אנחנו גם לא יודעים איפה היה פה מחנה הצבא, מחנה הלגיון העשירי, אבל האזור הזה צריך מים. ומה שקורה זה שיוצאת אמה נוספת. אינקוסיבה. אמה נוספת, עדיין אנחנו בא, עכשיו אנחנו עוברים לאמה העליונה. אמה העליונה הולכת לפה, מגיעה, אנחנו יודעים שהיא מגיעה פה לדרך... דרך חברון, בדרך היא עוברת סגול, תודה, בדרך היא עוברת בתוך צפון בבית לחם, אוקיי, אתם מכירים את החוליות שלו, והוא חוצה את העמק של בית לחם, חוליות אבן עם חלל עגול, חוליות ריבועיות, עליהם מצאו שמות שמפקדים מן הצבא הרומי, זאת אומרת, זה קצת מדרג אותנו יותר מאוחר, וזוהי האמה העליונה. אגב, אחת התעלומות הגדולות ביותר היא, מה עשתה האמה כאן בדרך לפה? אם אני גורס מה, איזה בריכה הייתה כדי לנקז את האמה הפעילה הזאת? ממילה. אז לא, אתם נגיד על ממילה משהו, רק רגע, פה בריכת חזקיהו נמצאת פה. אני מאמין שבריכת חזקיהו הייתה נקודת הסוף של האמה הזאת. ממילה, יש על זה דיונים לגבי דיונים. ממילה, כמו שהיא היום, היא בריכה ביזנטית. אני מאמין שהיא הייתה בריכה ירודיאנית, שנחברה וגדלה, ואז הייתה בריכה ביזנטית. ויש לה מערכת, ממילה נמצאת פה, ויש לה מערכת שהיא יורדת לכאן. ואנחנו מכירים את מעקות המים האלו. יש בכניסה לשוק בית מלון, נכון? כן, מתחת למלון... פטרה, מתחת למלון פטרה, יש מעקות תת-קרקעיות שאנחנו מכירים אותן, נחקרו יפהפיות, זה חלק מהמערכת הזאת.
אגב, אם אנחנו רוצים לסגור עוד מערכת, יש לנו מערכת שמגיעה מצפון, מכיוון שער שכם, וכנראה שהיה כאן מעיינות באזור של מאה שערים. בסדר? אז זה עוד דבר. אוקיי, אז יש לנו שתי מערכות שמגיעות מרחוב שלמה לירושלים. אבל עד רחוב שלמה... אתה מדבר מה? רגע, רגע, אני אדבר עד רחוב שלמה. עכשיו אני מולך כדי לא לבלבל, אני אדבר עכשיו על זה. אוקיי, אני רוצה אדום. מרחק? מרחק? כמה? 20. 10 קילומטר מרחק אווירי? מרחק אורך העמה הזאת? 20 קילומטר? 20 קילומטר? 14 בערך. הבדילי גובה? 30 מטר. אוקיי, 30 מטר. 800, 670. 770, 760. אוקיי, זהו. יש לנו שתי עלות שהולכות ברחוב שלמה לירושלים. אבל זה לא הספיק, המים לא הספיקו. לא היה די בזה. ואז תפסו עוד מעיינות. כחול אליי. וואלה, לא? אוקיי, ואז מוצאים שני מעיינות. ונעשה גם שוב שלושה. יש לנו כאן מעיין שנקרא אין קוזיבה. קוזיבה, הכפר שממנו נולד כנראה ברב קור, קוזיבה, ואחריו את עין דילבה. מעיין חשוב מאוד במסורת הנוצרית כנראה, אבל בואו נעזוב אותו. איפה זה במרחב שלנו? שם. שם. היינו שם כמה פעמים, היה תיאור של מאיר רוטר הבהיר מאוד יפה. כדי להגדיר איפה זה במרחב, אתם מכירים את הנסיעה לכיוון חלחול? איפה ש... נכנסים לעלייה הזו שכולם עושים? לכיוון חלחול? יש שם ירידה... יש שם... עלייה מכרמי צור, היום זה קצת שונה, מתחת לכרמי צור, כלפי מעלה לחלחול. העמק הזה, תיקחו מזרחה, שם זה קוזיבה. שם מחנה פליטים, אתה שומע. לא, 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 רגע, רגע, עצור לא מחנה פליטים. לא, אתה לא שם. אתה לא שם. מקום נוסף שנמצא בדיוק איפה שנמצא מחנה הפליטים אל ערוב, זה מעיין אל ערוב. ערוב. עמק ברכות. עמק ברכות נמצא פה, אוקיי? וכאן יש לנו את האמה שהולכת מ... קוזיבה, אנחנו לאורכה, דילבה ונכנסת לעמק פה, בנו עוד בריכה. יש גם פה בריכה יפה שנקראת בריכת ערוב. הדסה אתה מאוד מלוכלכת, הדסה לא, פשוט עצמה את העיניים נכנסה פנימה. הלאה, בריכה. מכאן מתחילה אמה שעולה, ממשיכה האמה של הערוב. אבל יש לה פה בעיה, יש פה רכסים גדולים, יש פה רכסים גדולים, מאוד תלולים, של שני נחלים. אז כאן אני שואל, איזה נחל נמצא פה, ואיזה נחל נמצא פה? זה נחל ארגון, זה לא אביה. רגע, הנחל הזה נמצא פה. זה רגע, ארוגות, יפה. וזה דרגות. ארוגות, לא, רגע, זה מגיע לדרגות, אבל זה תקוע. ארוגות עליון. יפה, תקוע, ארוגות עליון, אחד מארוגות עליון, כן. תקוע, תקוע עובר פה, ארוגות עובר פה. צדקתי. זה נראה ככה, ככה. מפה. ואז הלכו ועשו את האמה מפותלת ביותר, היא מקיפה את כל בית פג'אר. אוקיי, ואיפה אנחנו נמצאים? תיכונה. אוקיי, אתם רואים פה את המנהרה? עכשיו אתם רואים. עוד מעט אתם תראו אותה יותר טוב כי אתם תהיו בטוחה. 156 מטרים מנהרה, שנמצאת פה לידינו. אנחנו כאן בחווה. חוות. האיתם. תשננו את השם, חוות האיתם.
וזה הולך טוב. שוב, מה המרחק? זה פחות שלמה? 30 10 קילומטר. 10 קילומטר, אתם יודעים כבר את הכלל. כלל ה-10. מה המרחק? 40, בסדר, שיזכור, 40. 40 קילומטר. חבר'ה, עברנו מ-20 ל-40. מה איפה שהגובה? 25 מטרים. אוקיי, 25 מטרים, תחשבו, 40 קילומטר, שמירת שיפוע של פחות מפרומיל, זאת אומרת, מטר אחד על 1,000 מטרים, קיבלתם? תעריצו אותם. אבל גם זה לא מספיק. ואז אנחנו מגיעים למפעל הנוסף שממלא את בריכות שלמה, ואם אני צריך לסכם אותו בצורה פשוטה, לא, למה לסכם? נכון? זה המפעל. אוקיי? זה המפעל. אוקיי? איך עושים אותו? מאיפה לאיפה? פה יש מעיין. אין מעיין של הביאר. ואז עושים פירים. ופירים, ופירים בכל הוואדי של הביאר. עשרות פירים. וחוצפים למטה את הנקבה. שגם אוספת מים מסביב. זאת אומרת, מכל הכיוונים, הנקבה הזו גם מוסיפה מים למעיין. ומכניסים אליה עוד נקבה ומעיינות שמגיעים מהכביש של אפרת שמה, מכיוון נווה דניאל. אין אל? מערה. מערה. אוקיי. אין אל מערה. וממשיכים כאן עושים סכר, סיפרתי לכם עליו פה, שמאחוריו יש איגום גדול שמתחתיו עוברת מנהרה ואוסף את המים. ואני טוען שהחדר בקרה שנמצא שם מהווה חלק מהמערכת הזאת של איגום המים, כיוון שמים שעוברים דרך קרקע מסוננים טוב יותר ומהווים רזרבואר נקי יותר ובטוח יותר וארוך טווח יותר מאשר סתם אגם של מים. ואני מראה את זה בעוד מקומות. ואז אתם הייתם במקרה בנקבה הזאת? כן, ובמחילה, במנהרה הזאת? היום. יפה. אז אנחנו, זה לא מגיע לפה, זה מגיע לפה, אבל לא משנה. בסדר, הבנתם את הכיוון. יש לנו מנהרה, יש לנו סכר, יש לנו מערכות. ולזה אנחנו קוראים, על שם הבארות הללו, ביאר. אז זה ערוב, זה ביאר, זה ערוב, זה תחתונה, זה עליונה. שניים הלכו מבריכות שלמה לירושלים, שניים סיפקו את המים לבריכות שלמה, מעבר לאספקה הראשונית שהגיעה לבריכות שלמה. אז רגע, בריכה עליונה... אתה משופר בילדה קטנה, זה מקרה שנלמה? אני צריכה ללכת לישון. חבר'ה, תכירו את פרופסור איתמר, חוקר מקרא. זו הבת הקטנה שלו. איתמר מה? איתמר, אתה אוכל להגיד מילה? היום הראשון. היום הראשון. אני חושב שאני מציתי את הדברים, יש שאלות, יש פה שתי מנהרות אגב. הבריכה העליונה, היא גם סיפקה על הבריכה העליונה בבריכות שלמה, היא גם סיפקה לעליונה או התחתונה? רגע, הבריכה העליונה סיפקה לפה, סיפקה לפה. עכשיו, הבריכה התחתונה של בריכות שלמה, לאן היא סיפקה? להטס. התחתונה? אוקיי. אז בואו, לא, היא לא סיפקה לה, היא סיפקה גם לה, היא סיפקה גם לירושלים, אבל יש פה את ההרודיון. ומכאן יצא אמר להרודיון, כאשר חלק מהמים הגיעו גם מעין הרטס. עכשיו, תראו את הגאונות. אתם מכירים את המפעל מים בלטרון, את המערכת המים היפיפייה הזאת מתחת לקרקע שם? כן. שיש בה בעמוד של הטרון. גם כאן יש מעיין שנקרא אין פרוג'ה. פה מתחת, בית הבריכה אמרתי נמצא פה.
בית הבריכה. מתחתיו גם יש מערכת מים שהגיעה לכאן, להרוג, אוקיי? אבל אף אחד לא עוסק בלחשוף אותה, ולכן יש עדויות לכך שהיא עברה מתחת לכביש פה. אבל פה הייתה התעלמות קצת מהמקרה מעל מערכת הזאת. חזרה לכאן, יש כאן את עין פרוג'ה, זה מעיין שנמצא מתחת, בוואדי כאילו, מתחת לבריכה, אוסף את כל המים שנכנסים מתחת לבריכות וזורמים בתוך הוואדי, אוסף אותם, ושם מתחיל האמה שעוברת דרך הרטס ומגיעה לאירודיון. יאללה, עכשיו, אנחנו, אני חושב שהבנתם. אנחנו עובדים עכשיו למנהרה שנמצאת כאן למטה, כאשר למעשה אין לנו סולם כדי לעשות את זה ככה, וגם אם היה לנו, כשתהיו שם, אתם תראו למה מאוד קשה למקם את הסולם, כי המקום צר. המנהרה, אז אנחנו עושים אותה הלוך פנימה וחזור. מי שירצה יכול לזחול יותר פנימה, להתקדם קדימה. יש שם ברחשיאדה אטומית, אבל נורא נחמד. אם תזכו, תוכלו לראות על הקירות שלה, על הקירות, מיניפניות, זממיות חמודות יפות כאלו. ואחרי שאנחנו נעשה את זה, אנחנו נרד לתוך הלאמה ונגיע חזרה מהשביל שכאן. מי שיצא לזחול, יצטרך פנס, אבל לא, בעיקרון בחלק ה... שימו לב, היו שיטות שונות לעשות את העמות. לא, שם לא. שם, אם תרצו, אם תרצו. אין שום דבר שאתה צריך להיכנס למים. שימו לב, אתם תראו בהתחלה איך שתעלה פתוחה, נחצבת, ומקועה. לאחר מכן. אתם יותר מזה, תסתכלו טוב, אתם תראו שהתעלה נחצבה עד עומק מסוים, ואז היא הועמקה. אז זה מתחבר לכל הסיפורים שאמרתי לכם קודם. תזכרו שבכל פרויקט כזה היו צוותים. היה צוות טיול מנהרות, היה צוות של טיוח, של חפירה, של טיוח, של כיסויים, של היו חוצבים, היו סבלים, היו כוחות מוגדרים מאוד. וסיפרתי לכם את זה בקשר לבארות בדרך, באחד הטיולים, שפשוט אנשים למדו, זה בא מאבא לבן, אבא לבן, כדי שהבאר לא תיתר עליהם פייה, זאת אומרת לא תיפול עליהם, הם צריכים לדעת להיות מיומנים כדי לחפור את, לכרות את הבאר. אז גם פה, אתם תראו איך שחפרו, יחצבו את המנהרה, הגיעו לאיזה מפלס שעליו אתם תתפסו כשתרצו לצאת, והיו צריכים להעמיק יותר כי הייתה טעות מסוימת בעומק, במפלס. אז המשיכו והעמיקו, ואז היה מסודר. בקיצור, הולכים לשם. יאללה. מילה אחת רק, מילה אחת רק, רק רגע, שנייה, אנחנו כרגע, רגע, רגע, דילבה והערוב והבריכה שלהם ואת הפיתולים הדקיים על בסיס נחל הרוגות ועל אגן הניקוז של נחל תקוע ואת האירודיון. האירודיון נמצא מעבר לגבעה הזאת ואנחנו נראה אותו כשנראה את טיפה למטה. כדי להבין איפה אנחנו נמצאים כרגע, אנחנו כאן מול האירודיון, בנקודה הזאת, כאן יש שמה של, צריכה מנהרה של 165 מטרים, זו זאתי. עכשיו, יש כאן עוד שתי מנהרות בקטע הדרומי יותר.
אתם רואים כאן את המנהרה, אתם רואים את הדרך שהיו צריכים ליישר את קו החפירה. אנחנו רואים שפה חצבו, בהמשך פשוט מנהרו. למה פה פתוח? למה לא עשו פירים במנהרה כמו שאנחנו רגילים? תשמע, אני לא הייתי בצוותים האלו, אבל אני מניח שהם היו מספיק חכמים כדי להחליט שכאן הם יעשו מנהרה ולא יעקפו את הרכס הזה, כי זה יותר משתלם ויותר מהר ויותר יעיל ויותר זה וכולי. היה שיקולים לכל דבר, היה מחשבה טקטית יוצאת מן הכלל, לא כמו ענייני המנהרות שאנחנו עושים בעזה. בואו נמשיך. אתם רואים את התרשים הזה, את ה... סליחה, את הכתובת הזאת. זו הכתובת שנמצאה בשנת 1930 בהמשך המפו, באיזשהו מקום, באחד הפיתולים הלאה. כתובת, כתובת. היא הייתה במושבה האמריקאית, היא נלקחה משם, כנראה אף אחד, לא, במושבה האמריקאית בירושלים, אף אחד לא יודע איפה היא היום. ומה כתוב בכתובת? באיזה כתב זה? יוונית. יוונית. וכתוב שם שפלביוס רניה סליטרוס מודיע לבעלים, לאריסים ולעיקרים, דעו כי המלך האלוהית הדוק ציווה שאין רשות לאדם לנטוע או לזרוע במרחק 15 רגל מהתעלה, ואם מישהו ינסה לעבור על הצו הוא צפוי לעונש מוות ורכושו יוחרם. ואתם רואים למטה את הקו הזה שמצויר? כדי להסיר ספק, סימנו בדיוק מה זה, מה זה מידה של רגל. 15 כאלו, שכל אחד היה 30 סנטימטר בערך, 4.5 מטר, מי שיעיז לנטוע, לזרוע, לאבד. זהו, ראיתם? יאללה, יורדים לקצה שם, מתחילים לסחול, חוזרים. וממשיכים. מה זאת אומרת מי שרוצה? מי שלא עושה, יורד מפה. אם תסתכלו על הקירות, תראו סימנים הגלגלים של קרדומות. חציפות של קרדום. הכל בסדר, הכל בסדר. מי אומר הגומל? גם מיכל וגם... וואי, מלא! הגומל. אוקיי, יש שם באמת מכשלה, הגדר. אביטל, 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 תעצרי שנייה. הנה, תרים אותה על העמוד. תקי רגע, אביטל. וואי, וואי, וואי. אני חוזר! איזה רפלקסים, עמית. אני כתוב בלצלם אותה. איך הם ירדו? הנה, אתה עדיין הולך. אביטל, אני לא רואה אותך. אביטל, אני חוזר. אני מזכיר, עמת הערוב, עמת הערוב זאתי, לא הביאה, ערוב. ערוב הולכת מ... ערוב. עמת הערוב, עמת הביאה שהתחלנו בה, ומעבר לברכות שלמה יש את התחתונה והעליונה. והמים? המים זרמו צפונה לירושלים, לכיוון ירושלים. זרמו לברכות שלמה. אוקיי, איך זה הגיע מפה? שימו לב, אתם רואים את הבתים. הבתים יושבים על תוואי האמה. האמה עוברת בצד השני, עושה את ה... מגיעה משם, מקצה הרכס, הולכת במפלס, אולי איפה שאפילו הדרך, חוצה אותנו פה, מגיעה לכאן, וכאן הם החליטו שהם לא עושים המשך סיבוב בפיתול, אלא מעבירים את זה במנהרה פה. מה זה הבתים האלה? הבתים כאן שייכים למגורי קצינים פלסטינאים או משהו בסגנון, משהו, מה אמר לי? עדיין? זאב, רודקוף! זה הזוג אמרו לי. מה הבניינים הללו? איזה? פה אלה, עם ה... כשהייתי פה פעם הסבירו לי שזה נקרא בתי קצינים שהרשות הפלסטינית בונה. לתפוס שטח, והם קוראים לזה בתי קצינים, יש כאלה בהרבה... גרים שם או שזה... יש את זה בחרמיה, יש את זה ליד שכם, אבל גרים שם...
עמדנו בפשע, יש לך שכנים. אבל אתה בבית. גן שבעת המינים, ראינו קודם את הזית, עכשיו את הרימון, את התאנה, גפן, כנראה מישהו הפיל את זה, פה יש כפנים נראה לי. ופה משטר דריכה שוברו אבנים. מקורי, משהו המקורי. כמו שמישהו נפח את הגלגל הזה, מעולם לא. אחד שפשוך. אל תשאי נבייסה, זה מקור. אתה לא אחד למה, אני מפקד לי משהו. לא, שאני ללכת לרוח אחלה. אז עוד ילו.